בימים האחרונים היו פגישות מאוד מעניינות בקהיר. השתתפו בהם שלושה גורמים. ראשית כל, הנהגת החמאס מדמשק, בחשות חאלד משעל, מוסא אבו מרזוק ואחרים. אחר כך הנהגת החמאס שיצאה מעזה, הם לא מרבים לצאת מעזה, אני חושב שזה פעם ראשונה שיצאו מעזה אחרי הרבה שנים. והגוף השלישי היו כמובן המצרים, בראשות ראש המודיעין המצרי, הגנרל עומר סולימאן. שלושת הנציגים האלה, שלושת הגופים האלה, דיברו ביניהם מה קורה עם הצלחת החמאס. התוצאה, כפי שאפשר לראות לפי כל הפרסומים, היא די מבולבלת. הם מצהירים דבר והיפוכו. פעם הם אומרים, אנחנו נהל מסע ומתן, אבל לא ישיר. פעם אומרים, אנחנו מחויבים להסכמים. פעם אחת אומרים, אנחנו נמשיך בהתנגדות. ההצעות של כולם הן די הפוכות, הפכפכות, וקשה לדעת בדיוק באיזה כיוון הם לוקחים. מה שברור הוא שמחפשים איזושהי דרך, איזושהי דרך שתוכל להוביל אותם אל תוך העשייה הפוליטית, אל תוך הממשלה הפלסטינית, בלי שהם יצטרכו הרבה לוותר על העקרונות שלהם, בראש ובראשונה על העקרון של לא להכיר בישראל ולא לשאת ולתת עם ישראל. איך עושים את זה? זה פשוט לרבע את המעגל, וזה דבר מסובך מעין כמותו. אנחנו נוכל לדעת את זה בשבוע הבא. בשבוע הבא מתכנסת הפרלמנט הפלסטיני פעם ראשונה. הם התכנסו בשני מקומות. הם התכנסו מחציתם בעזה, מחציתם בגדה. הם ינהלו את הדיון, את הישיבה, באמצעות מצלמות וידאו. ואז הם יבחרו יושב ראש, אנחנו עוד לא יודעים בדיוק מי הוא, ואחרי זה יטיל ראש הממשלה, או ראש הרשות הפלסטינית, יטיל על החמאס, כנראה, על מישהו מהחמאס, יטיל את התפקיד להרכיב ממשלה חדשה. רוב המאמצים של החמאס עכשיו מכוונים לכיוון אחד. לא רק למצוא איזו נוסחה כזאת של פשרה, אלא לשתף את הפתח. ברגע שמכניסים את הפתח לתוך המעגל שלהם, לתוך הממשלה שלהם, יש להם איזושהי אפשרות שהפתח יעשה בשבילם את העבודה השחורה היומיומית, המסע ומתן בישראל, הדיונים היומיומיים על עבודה, על חשמל, על כלכלה, על עברת כספים, והם יישבו מאחורנית ויכוונו פחות או יותר את העשייה הפוליטית. זה דבר די מורכב, די מסובך. השאלה אם אנחנו נאפשר דבר כזה, אנחנו מדינת ישראל, השאלה אם העולם יאפשר דבר כזה, והתשובות אנחנו נדע פחות או יותר בשבועות הקרובים.